מההתבוננות שלי, התבוננתי וסתכלתי. נראה לי כרגע, שלפחות ממה שהסתכלתי זה שכל עוד אני מצומצם, אין לי בחירה. זאת אומרת, אני לא מבין מה זה בחירה, כאילו, אני לא מבין מה זה בחירה, זה בדיוק השאלה, זה אולי השאלה שאני לא מבין מה זה בחירה. כי מה זה בוחר? אתה בוחר מאפשרויות מסוימות. אבל מה זאת אומרת אתה בוחר? לא, אבל מה אתה בוחר? זה מתוך אפשרויות מסוימות? לא. רגע, שנייה, חכה רגע, חכו, חברים. חברים, חכו, איתו, כן. אני לא מבין כאילו, כשאני חווה בחירה, איך אני יכול לחוות בחירה? אבל הנה, מוקדש טוב מה שאתה חווה בחירה. לא, אני לא. עכשיו אמרת. אני אומר, אם אני חווה. אם אתה חווה. לא, כשאני חווה בחירה, אני אומר, כאילו, כשאני חווה בחירה, זה לא באמת בחירה, זה מה שאני אומר. אז איך אתה חווה את זה? מה זה בחירה? אז זהו, זה בדיוק מה שאני מנסה להבין. האם יש בחירה בכלל? זה סוף של חוויה. בכלל זה מחשבה. אתה לכך כאילו חושב. חכה, ללכת אחורה מאיפה. לא, הכוונה, כאילו, אתה אומר בחירה, זה משהו עמוק יותר של השורש של בחירה, זה מחשבה, אני חושב. אתה בכלל חושב? זה אתה שחושב? לא, מה זה? חכה, זה לך... לא, הכוונה שלי של להתכוון, אני מנסה להראות את ה... לחזר את ה... גם כשאני בוחר, בבחירה עצמה, שאני יכול לבחירה, אין בחירה שם. למה לא? כי... מה זה בחירה? בחירה זה תחושה. אני נגיד בוחר לשתות את המים. כן, אבל זה לא באמת... מה הפירוש בוחר? אני רוצה, לא עושה? אני אתה בוחר. מישהו פעם שאל את רבי נחמן, מה זה בחירה חופשית? אמר לי, אם אתה רוצה, אתה עושה? לא, זה בחירה חופשית. כן, אבל מצד אחד, אתה בוחר את הרצון שלך. אם אתה רוצה, אתה לא עושה. מה? אתה לא בוחר את הרצון שלך. השאלה אם אתה חושב שהוא רצון שלך או לא. תראה, בוא נתחיל מההתחלה, בסדר? מה זה בחירה? פשיטות. קודם כל, אם יש רק אפשרות אחת, לא קוראים לזה בחירה. כי אין אפשרות... אין מה לבחור. כן, אין אפשרות. זה אילוץ, זה מוכרח, זה מחויב. בחירה זה במקום שהוא אפשרי. עכשיו, מה הכוונה בחירה? בחירה זה מאוד פשוט, הסברתי את זה הרבה פעמים. בחירה פירושו, שיש כמה אפשרויות, ויש ברגע X, בציר הזמן, יש כמה אופציות שיכולות להיות, ואחר כך יש אופציה אחת מתוך שאר האופציות, ואתה אומר, האופציה הזאת קרתה, ולאופציה אחרת, בגלל רצוני. לדוגמה, אני אומר לה, תלכי לשם, והיא הולכת לשם, זאת אומרת, אני בחרתי לה ללכת לשם, זאת אומרת, מה זאת אומרת, אני בחרתי לה, הכוונה הלכה לשם בגלל שאני רציתי, זה אני בחרתי איפה היא תשב, אני אמרתי לה איפה לשבת. כן, אבל... או שאני בוחר איפה לשבת עצמי. אבל השאלה היא, מה רצונך באמת? חכה, קודם כל, מה ההגדרה של בחירה? קודם כל, ההגדרה של בחירה פירושו שאני המסובב של התוצאה. אני בחרתי, זה בסיבתי. אני הסיבה של הדבר. זה הכוונה בחירה. שאתה הסיבה של הדבר? שרצוני הוא סיבת הדבר. רצוני מתמלא. בסדר, כשהמוצר שם פה, לא, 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 אני לא אמרתי שרצוני מתמלא, אמרתי שרצוני הוא המסובב של הדבר. היו 10 אפשרויות, אתה יודע למה יש את האפשרות הזאת? כי זה מה שאני בחרתי. זה מה שהרצון שלי רצה, ובכוח הרצון שלי האירוע הזה התרחש. אני לא בטוח שזה בסדר, בוא נגיד... מה? רגע, לא, לא. לא, אנחנו מסודם. בוא נחדד את זה. שנייה, אני לא אומר שיש לך בחירה. אני אומר כל מה פירוש את מסעת בחירה. עוד פעם, נחדד את זה. בוא נסביר בחירה, בפשיטות. עכשיו אתה לוקח מים ושופך. זאת אומרת, אני בחרתי לשפוך. מה כבר אני בחרתי? פירושו, רצון שלי הניע את הפעולה. המים יכלו להיות פה או פה, ואני בוחר לשים אותם פה ולא פה. כן, אבל אם הרצון שלי... רגע, זה קודם כל הפירוש בחירה. לא, הבחירה זה ששפכתי את המים, ורק אחרי שעשיתי את זה, וזה מילא את הרצון שלי, אז חוויתי בחירה. לא, גם תוך כדי שאתה עושה, מה קשור רבית הבחירה? חווית שהצלחת למלא את הבחירה שלך. ואז חוויתי בחירה? זאת אומרת, אז חוויתי בחירה מלאה, אבל שהצלחתי גם למלא, להשתמש בכוח הבחירה שלי וליישם. אני עדיין לא לבד את הקטע של בחירה. אני יודע, יש לי, אתה יכול לבחור, אבל זה לא בחירה חופשית. מסך כל האפשרויות שקיימות. אין סוף.
אין דבר, אין לך שום בחירה אינסופית. כאילו שסך, כאילו כמו אתה אלוהים, עכשיו אתה בוחר. סתם, כי בא לך לבחור משהו. אלה אלוהים, יש בחירה. אין את אחר, אבל רגע, קודם כל, רגע, אבל קודם כל, תקשיבו בפשיטות. קודם כל צריך להגדיר מה זה בחירה. קודם כל בחירה, שאתה חווה שיש לך, חווית אותו, יש לי שאלה, שולחן, אתה יודע מה זה? כן. עכשיו אתה רואה מישהו חושרים אותו, והוא רוצה ללכת. אתה אומר, מה אתה אומר? אתה אומר, אין לו בחירה, נכון? למה צריך לתפור? חכה, חכה, זה נושא אחר, אז יכולתי לשאול אותו, מה אכפת להם, יש לך בחירה? לא, למה כאילו, למה בוא נגיד אלוהים או אורגניזם, למה הוא בוחר? מה הסיבה שלו לבחור? זה בדיוק מה שאמרתי לך לפני שנייה. אבל על זה אמרתי לך לפני שנייה. אתה אמרת, הוא לא כמו אלוהים שעושה כרצונו. אז אמרתי לך, אבל אלוהים, יש בחירה. זה בדיוק מה שאמרתי לך לפני שנייה, בצורה של שאלה. תקשיב משהו פשוט. קודם כל בוא נראה האם אתה מבין מה פירוש המושג בחירה, כי אתה יכול להגיד, לא יודע מה זה בחירה. עכשיו, כשאתה אומר, אני לא יודע מה זה בחירה, מה אתה מתכוון? אני לא מבין את פירוש המושג, או אני לא מבין למה הוא נכון? כי אם אתה מבין את פירוש המושג, אז אתה גם מבין למה הוא נכון, בצורה כלשהי. לא, אני עדיין לא מבין את ה... עכשיו רגע, המושג כן מושג, רגע, המושג כן מושג. עכשיו אתה רואה מישהו נכה, והוא לא יכול לקפוץ למעלה, אתה אומר, אין לו בחירה, הוא לא יכול להגיע למעלה, הוא לא יכול לברוח. נכון, כי יש לו רצון, והוא לא מלא. חכה רגע, חכה, שנייה, שנייה, שנייה. קודם כל אני רוצה, יש פה שני חלקים, יש בן אדם שאומר, אני לא יודע מה זה בחירה חופשית, עכשיו השאלה היא, מה הכוונה לא יודע? הכוונה היא לא מבין, לא מבין מה זה בכלל, בקטע של, כמו שזה מילה בסינית, בחירה, מה זה, לא, מילה בסינית, לא מבין, לא יודע. ויש, תראה, אני מבין מה זה בחירה, אבל זה, אבל זה לא הגיוני לי שזה קיים. אז זה יותר... יפה, יפה. עכשיו, אם אתה אומר, אני מבין מה זה בחירה, פירושו שהגיוני לך. לא יכול להיות שאתה בכלל לא הגיוני לך, בשום אפילו לא כחות השערה, ואתה מבין מה המשמעות של זה. זה לא, יכול להיות שזה גם לא... אני לא יודע כבר. רגע, אז בוא נתחיל מההתחלה. אז בוא נתחיל מההתחלה. אז מתחילים מההתחלה. עכשיו אתה רואה מישהו רץ, נגיד. כולם רצים והוא עומד. מה אתה אומר? הוא בוחר לעמוד, אבל אם אתה רואה שהוא קשור, זאת אומרת, הוא לא בוחר, הוא לא יכול לברוח, נכון? קרה לאחרונה שאמרת למישהו, הוא לא יכול על משהו? מעניין, אני לא זוכר. דוגמה, נגיד עכשיו, נגיד עכשיו אתה יושב... הייתי לחיה לגלגלים... עכשיו אתה יושב בשולחן עם המשפחה שלך. ואימא שלך אומרת לילד הכי קטן בשולחן, אומרת לו, תקפוץ לתקרה, תרוץ מרתון. אתה אומר לה, אבל הוא לא יכול, נכון? אני יכול, תקשיב ממני, הוא לא יכול, נכון? מה אתה בעצם אומר לה? אתה אומר לה, הוא מוגבל, אין לו בחירה. אני, יש לי בחירה, אני יכול, נכון? בחירה. לא יודעת מה הקשר בין אצלנו, מה, לא, אני קודם כל רוצה להראות לך שאתה כן יודע מה זה בחירה. אתה כן, יש משמעות למושג הזה עבורך. אני רוצה להראות לך... כמובן, זה לא משמעות, אני שואל עליו. אני רוצה, אבל להראות לך גם איפה יש לך משמעות. אני רוצה להראות לך איפה בחיי היום-יום מתחבר לך המושג בחירה. עכשיו, כי אתה יכול להסביר לנו עכשיו הרצאה שלמה שתוכיח שאין בחירה. אבל אני רוצה להראות לך שביום-יום אתה חושב שיש. ואיפה אני מראה לך שאתה חושב שיש? אני מראה לך לדוגמה, אה? אני לא אומר, אני לא אמרתי ש... אתה רוצה להגיע לאיזשהו מקום, נגיד בתל אביב. אתה אומר, הנה, אני שם מפה, פה יש פקקים, שם מפה, זה שפקקים. לא, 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 זה לא משהו חושב שיש, תלמד משהו. כדי להוכיח לו שהוא חושב שיש בחירה, אני צריך לראות לו את הקונטרסט. כי הוא יכול להגיד, ואני לא חושב שיש לי בחירה, אני רק אומר איפה אני יכול לנסוע. אני רוצה לראות לו את הקונטרסט, אני רוצה לראות לו שבחוויית המציאות שלו, כשהוא רואה מישהו קשור, אם אתה רואה שריפה, ואתה רואה מישהו קשור בחוטים, ומנסה לברוח ולא מצליח, ולעומתו אתה רואה מישהו שאומר, אני לא רוצה לברוח, אתה חווה אותם אותו דבר. אם אתה חווה אותם אותו דבר, אתה לא יודע מה זה בחירה. אתה אומר, שניהם אותו דבר. הוא לא יכול לברוח כי הוא קשור, והוא לא יכול לברוח כי הוא לא רוצה. אבל אם אתה אומר, לא, אבל הוא קשור, הוא לא יכול לברוח. רגע, למה, ראו שלא בורח, הוא כן יכול לברוח. גם הוא לא יכול לברוח. לא, אז אני מסביר לך, מבחינתי, אם לאחרונה, אני אתן לך דוגמה. נגיד, ראית מישהו שלא יכול לעשות משהו? אני, מה שאני בא להגיד, מה שאני בא להגיד משהו פשוט. מספיק שבראש שלך, אתה רואה שני אנשים או שני מצבים, ואתה אומר, הוא לא יכול. הוא כן יכול.
זאת אומרת שאתה מבדיל בין יש בחירה לאין בחירה. זה אומר שיש עבורך משמעות למושג בחירה. אני מבין לאן אתה מכוון, אבל אני רוצה לחדד את העניין הזה. רגע, אני קודם כל רוצה להראות לך שתראה שאתה מכיר במושג הבחירה. למרות שאתה יכול להוכיח לי שאין, קודם כל שתדע שמבחינה יומיומית אתה חושב שיש. אני לא אמרתי לך שלא. אז אני רוצה, לא, אבל אני רוצה שזה יהיה ברור. לא, אני מבין את זה. אה? אני מבין. לא, אתה לפני כמה דקות אמרת, אני לא יודע מה זה בחירה. לא, אני לא מבין איפה יש פה בחירה בעיני. קודם כל, אתה חושב שיש. יכול להיות. מסכימים על זה? למה אתה אומר, זה הוא שקשור, אתה אומר כאילו שבוני הוא קשור איבנו, והשני שנשאר. אולי הוא מוגבל בראש, אולי הוא יש לו איזושהי... לא, בוא נניח שאתה יודע שהוא לא מוגבל בראש. מה? אז נראה כאילו נשאר, אז יש לו פוסק. תקשיב שנייה, תקשיב. עכשיו אתה רואה שריפה. שריפה, אני, בוא ננסה להביא דוגמה ממך. בוא נלך לשריפה, בסדר? שריפה. עכשיו אתה מתחיל לרוץ. ואת רואה מישהו שקשור, לא מצליח לרוץ. הוא אומר לך, תשחרר אותי, תשחרר אותי, אתה אומר, אני לא יכול, אני חייב לברוח. ואתה בורח. בראש שלך, אתה חושב שאתה חופשי יותר ממנו. כן. יפה, אז אתה חושב שלך יש בחירה ולא אין. זאת אומרת, שיש לנו מושג, יש... זאת האמת, נכון? כי אם הכל דטרמיניסטי, אני מחויב לרצון שלי. לא, אבל אני יכול להגיד שיש לי מושג. לא שאין לו בחירה, אין לו אפשרות כרגע. יש לו בחירה לרצות לברוח. לא, לא לרצות. אם אתה חווה, אם בן אדם חווה שינוי, הוא אומר, תראה, בוא, הוא לא יכול. אני כן יכול. אני כן יכול, איך אתה יכול? לא בגלל שאין לו בחירה. תראו, הדיון פה, תקשיבו, הדיון פה הוא פשוט. נראה כמו אדום שחור, כאילו, יש לך כאילו... דלתות ומחסומים. זה החיים. איזה בחירה יש לי? לא, לא, לא. יש לך בחירה בין אפשרות מצומצמות. לא אמרתי בחירה מלאה. אבל זה כל העניין, זה על מה שאני מדבר. הבחירה באמת, אני לא מדבר על בחירות. הבחירה היא לא בחירה באמת. תקשיבו, שנייה, תקשיבו. אבל אנחנו מסכימים באמת. אולי יכול להיות. למה אתה צריך לבחור? אם אתה נשחק לו, למה אתה צריך לבחור? תקשיבו שנייה, אתה רוצה להקשיב? תקשיב. קודם כל, יש נגיד בחירה מלאה ובחירה מוגבלת. אדם מוגבל לבחור בין 5 חולצות והוא מוגבל לבחור בין 500, בסדר? לא מדברים על זה. בוא נבדוק בכלל אם יש בחירה. לפני אם יש בחירה מוגבלת, אז אני אומר, בוא נלך לשורש בכלל, אם יש לו בחירה. השיקול לומר שאין לבן אדם בחירה, זה לא בגלל שיש לו כמות אפשרויות מצומצמת, יש לו אפשרויות מצומצמות, ומתוך האפשרויות שיש לי אני בוחר. למה לא? נכון שאני לא יכול לבחור... זה יותר כמו אלגוריתם מסוים, שאם זה לא מתקיים, זה יפן, ואז יש לך כאילו, אתה יודע, כל מיני כוחות שזה כמו... מסכים איתך, רגע, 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 תקשיב. אתה לא יודע כבר מה קורה, ואז זה זז, לבד? תקשיב. אתה חושב כאילו, זה שמה לעשות לך? לא, לא, אני מקשיב, ואני אפילו רוצה להגיד את מה שאומרת בצורה יותר מוגדרת. אני רק רציתי להגיד את זה קודם. תקשיב משהו פשוט. קודם כל, יש בן אדם שיש לו אין סוף, גם המלך הוא מצומצם בפשורת הבחירה שלו, בסדר? יש לו בסוף לימיט, הוא לא יכול לבחור לחיות את גיל 300. הוא לא יכול להגיד, אני מתכנן מסיבת המולדת בגיל 300 ולהשתתף בה, אתה לא יכול, אין לך בחירה, אוקיי? אבל אני אומר, הוא קיבל...